שלום לכולם. השיעור שאנחנו נעביר היום הוא שיעור מיוחד לקראת יום הזיכרון לשואה ולגבורה, שנת תשפ"ב. השיעור יעסוק בתשובה הלכתית שכתב הרב אפרים אושרי בגטו קובנה. בשיעור יהיו שלושה חלקים. החלק הראשון יהיה הצגה קצרה של הרב אפרים אושרי, הרב המשיב, ושל המצב בגטו קובנה בתשב, שזה בדיוק לפני 80 שנה, כאשר התשובה הזאת ניתנה. החלק השני של השיעור והמרכזי שלו יהיה עיון בתשובה שנתן הרב אושרי, ובחלק השלישי אני מקווה שנוכל להרחיב קצת את היריעה ואת המבט לתפקידו של לימוד התורה בזמן המלחמה, בזמן השואה בכלל, ומילא גם לימוד תורה ועניינו בעם היהודי באופן כללי יותר. אז הרב אפרים אושרי נולד בקופישוק בליטא בשנת 1914. הוא למד בישיבות ליטא, קיבל סמיכה, ואותנו מעניין בעיקר שבפרוץ מלחמת העולם השנייה הוא מוצא את עצמו בקובנה, ליד הרב אברהם דובר כהנא שפירא, שהיה הרב מפורסם מאוד, גדול מאוד, חשוב מאוד, אבל היה כבר מאוד מבוגר, והרב שפירא בעצם נעזר ברב אושרי על מנת שיקח על עצמו חלק מהתשובות, חלק מהמענה לשאלות שהוא מקבל, והרב שפירא נפטר ממחלה במהלך מלחמת העולם השנייה, באותו בגטו ב-1943, ובעצם הרב אושרי מוצא את עצמו הרב המרכזי בגטו קובנה, שהיה ברובע שנקרא סלבודקה, ולמעשה בסוף המלחמה, או במהלך המלחמה, הוא מצליח להגניב מכתב לקראת סופה, והוא כותב, אני הרב האחרון שנשאר בליטא. ומגיעות אליו מאות שאלות, שהוא מתעד את השאלה ואת התשובה שהוא נותן אליה, בפיסות נייר שאותם הוא שומר אצלו. אחרי שחרורה של קובנה, אז הרב אושרי ממשיך ותומך ביהודים העקורים במחנות הפליטים, הוא מקים ישיבה ברומא, ובסופו של דבר הוא מגיע, מתגלגל לארצות הברית, לניו יורק, ומפרסם שם חמישה כרכים של שו"ת ממעמקים, כמובן על שם ממעמקים קראתיך השם, ושם הוא נותן תיעוד של השאלות שהוא קיבל והתשובות שהוא השיב על פי הפרסום, סליחה, על פי פיסות הנייר שנשארו אצלו. אתם יכולים לראות את הכריכה של הכרך הראשון שיצא שנת תשי"ט בניו יורק. תשי"ט זה 1959, אז אנחנו מדברים על 14 שנה לאחר המלחמה. והוא מפרסם, כמו שאמרנו, חמישה כרכים. בשאלות והתשובות הרבה פעמים אפשר לראות שהוא מוסיף הערות אחר כך, הוא מספר מה קרה בסופו של דבר, אבל הבסיס של התשובה היא אותה תשובה שהוא נתן שם. לכן פעמים רבות, מאחר ואנחנו נדבר על זה שלא היו לו הרבה ספרים, הרבה פעמים הספרות שהוא משתמש בה היא יחסית מצומצמת, אבל זה לא בגלל שלא היו הרבה ספרים, או שלא היה זמן לעיין בצורה ראויה, אלא גם השאלות היו שאלות, כפי שאפשר להבין, חסרות תקדים. המצב בימי השואה היה מצב חסר תקדים, שלא הוכר, או כמעט ולא הוכר לפני זה, למרות שעם ישראל ידוע ברדיפות, והכיר היטב מצבים קשים מאוד, אבל כמובן המצב בגטאות, במחנות, היה שונה מכל מה שהוכר לפני כן, בעוצמה שלו, בהיקף שלו, במשך הזמן שבו, וממילא קשה היה להסמך על תקדימים, היה צורך לחזור למקורות הראשוניים. אנחנו רואים הרבה שימוש בפסוקים, בגמרא, ברמב״ם, פחות בפוסקים מאוחרים, כי כמו שאמרנו, קשה מאוד להסתמך על התקדימים שלהם, ויש צורך בעצם לחזור ליסודות. והרב אושרי נפטר באמת בניו יורק בשנת 2003, והלוויה, הקבורה בסופו של דבר, אהרונו מועלה לארץ, והוא נקבר בירושלים בתשס"ג. זה לגבי הרב אושרי, שהוא כאמור המחבר של
תשובה שאותה אנחנו נקרא. גטו קובנה, שכמו שאמרנו, היה ברובע של קובנה שנקרא סלבודקה, אז ליטא וקובנה בצורה יותר ספציפית נכבשו ב-1941, ביוני, באותו זמן היו בקובנה כ-40 אלף יהודים, הנאצים מיד שנכנסים רוצחים כ-7,000 מתוכם, המידע כאן דרך אגב הוא מאתר של יד ושם, קצת עיינתי, המספרים, קשה מאוד להגיע למספרים מדויקים, ויש פערים של כמה אלפים לכאן ולכאן בין המקורות השונים, מי שירצה לעיין בדברים אז יש ספר שלם שנתפרסם על גטו קובנה, אבל המידע שנתתי פה הוא המידע מתוך האתר של יד ושם. אז כאמור, 37 אלף יהודים בקובנה עם הכניסה של הגרמנים, 7,000 נרצחים כמעט מיד, ובאוגוסט מוקם הגטו בקובנה. באוקטובר של אותה שנה, שזה יוצא זין במרחשוון תפשין ב', נערכת האקציה הגדולה, והפורט התשיעי, הפורטים היו מבצרים מסביב לקובנה, ו10,000 נפש בערך, שרובם, מחציתם, הם ילדים שלא יכולים לעבוד, ולכן הגרמנים מחליטים בעצם להשמיד אותם, הם נרצחים שם, והנותרים הם מועסקים בעבודות כפייה בקובנה, שמשם ואילך היה יחסית גטו, כמה שאפשר להגיד, זה שקט, כלומר, אנשים מתו במוניהם, והיה התעללות, והיה רציחות, והיה רעב, והיה מחלות, וכל מה שאנחנו מכירים, אבל אקציות גדולות במשך כשנתיים וחצי פחות היו. בסופו של דבר, ככל שהצבא האדום מתקרב ב-1944, אז הגרמנים מחליטים, בהתחלה הם הופכים את הגטו למחנה ריכוז, ואחרי זה מחליטים לחסל אותו סופית, ביולי 1944, והם פותחים בהשמדה שיטתית של היהודים, ובסופו של דבר, כשבראשון באוגוסט, אז הרוסים נכנסים לקובנה, אנחנו מדברים בעצם על כ-2,000 יהודים, כמו שאמרתי, יש מספרים שונים, מדברים 1,500 או 2,000, שראיתי גם 3,000, זה לא כל כך משנה, אנחנו מדברים בסופו של דבר על פחות מ-10% של היהודים שהיו בהתחלה בגטו ששורדים, וכמובן שמבין הגטאות, אנחנו נראים זה אחוז שרידה באופן מזעזע יחסית גבוה. אז זה גטו קובנה, ובגטו היו פעילויות לימוד תורה ופעילויות דתיות, הן מאוד מאוד חזקות, תשתית מאוד מאוד חזקה של חיי רוח וחיי תורה, כמו שאנחנו בעצם עומדים לפגוש בתשובה שאנחנו נלמד של הרב אושרי. אז אנחנו בעצם בזה סיימנו את החלק הראשון, שהוא הפרטים ההיסטוריים לגבי הרב אושרי ולגבי גטו קובנה, ועכשיו אנחנו רוצים להיכנס לשאלה עצמה ולתשובה. אז אנחנו נתחיל פה בקריאה של השאלה, וככה הרב אושרי מתחיל את התיאור. ביום י' ג' באלול שנת תשין ב', אז זה יחסית קרוב לכניסה של הנאצים, הוציא הצאר הצורר הנאצי עם שמו את הצו שאסור ליהודים כלואי הגטו לברך את השם במקהלות, ולהתאסף בבתי כנסיות ובבתי מדרשות לתורה ולתפילה, ולזעוק להשם בצר להם, ולהפיל לפניו תחינה שיעזור להם ויושיע לחץ נפשם מן המיצר, ולפתותם מרדת שחת. אז בעצם אנחנו מדברים שבי"ג באלול שנת תשין ב', הגרמנים אוסרים על תפילה בציבור ועל כינוסים. היהודים, הוא אומר, שהיו שבורי לב, נתקעי רוח, רצוצי גוף, מראי נפש, אחרי יום של עבודת כפייה מפרכת, נוהגים היו לנשות, כלומר לשכוח את עמלם, את המצוקה שלהם, בהתאספם במקדש מעט, בית הכנסת ובית המדרש, ולקבוע עיתים לתורה מפי מלמדים להועיל בחבורת ש"ס ומשניות, לשמוע דברי תוכחה ומוסר, עידוד ונוחה מפי רבנים ודרשנים שהנעימו מדיברותיהם והעניקו לשומעים מצוף עם רי נועם של דברי חז"ל, ונסחו לתוכם רוח תקווה וביטחון ואמונה ואירה בקדוש ישראל צורו וגואלו, שיקום להשיב נקם לצריו ולמחוץ ראש הפטן הנאצי על ארץ רבה, ורבבות אלפי ישראל יזכו לראות בעיניהם נקמת דם עבדיו השפוך. וגם אני, מספר הרב אושרי על עצמו, זכיתי להיות ממצדיקי הרבים שהמשיכו בתוך חשרת החושך ואפלת הצרות להרביץ תורה לעם השם. ובבית מדרשי שהיה מפורסם וידוע בשם אבא יחזקאל קלויז,
המשכתי להגיד לפני קהל ועדה את שיעורי הקבועים, וגם אחר כך כשהזידים הארורים, הגרמנים, נטו קו, כלומר החריבו את בית המדרש הזה, שיחתו את הודו, עשרו לבית סוהר, העתקתי את מושבי לתוך הלוויית המת קלויס, ולבית הכנסת שבבית גפינוביץ' שברחוב ויטנה, ולתוך בית הכנסת של חיים שפיר שברחוב ורנה, סמוך לבית מועצת הזקנים, ובמיוחד התמסרתי לשיעורים היומיים שלימדתי בחברה תפארת בחורים. בכל המקומות הללו, מספר הרב אושרי על עצמו, וזה כמובן הוא מספר את זה במבט לאחור, אפשר לראות שזה דברים שהוא הוסיף כהקדמה, הם לא היו כתובים בנייר המקורי עם השאלה והתשובה. בכל המקומות הללו חיזקתי בעזרת שוכן מרומים, ברכיים כושלות ורפות הרוח של צעירי ישראל והמוני עם, והתאמצתי ללמדם בינה ודעת שידעו ויבינו, שכשם שמברכים על הטוב כך מברכים על הרעה, ועלינו להכיל דמם לעזרת, להכיל דומם לעזרת השם ולישועתו, כי טוב השם לקרוביו ולמייחלים לחסדו, וקרוב הוא לכל קוראיו אשר יקראו באמת. כמובן, אנחנו יכולים לקרוא את זה ורק להתפעל מהביטחון והאמונה של אדם שנמצא שם בתוך הגטו, ורואה את כל הדברים שתיארנו את אפס הקצה שלהם, אפס הקצה שלהם תיארנו מקודם, והוא מדבר אל אנשים שיכול להיות שהילדים שלהם נלקחו ונרצחו, וההורים שלהם וקובעי המשפחה שלהם מתים שם ממחלות ומעבודות כפייה, והוא מדבר איתם כשם שמברכים על הטוב כך מברכים על הרע. אנחנו כמובן במקום שלנו אין לנו שום דבר שאפשר להגיד על זה, רק לקרוא ולנסות לשאוב איזשהו משהו מתוך הרוח הגדולה הזו. והוא אומר, עלינו להזדיין באמונה, כלומר להתחמש באמונה וביטחון, לשאת עול בשמחה ורצון, כי יש תקווה לאחריתנו. והנה, עכשיו מתחילה, עד עכשיו זה היה הקדמה, ועכשיו בעצם מתחיל את השאלה עצמה. הרשעים הארורים שליבם האכזר חרש אך רק כל היום על זרע קדוש, על זרע עם קדוש, מעינם לא נעלם מקור הכוח והעידוד הנובע ממקומות התורה והתפילה. ומאחר שכל מגמתם הייתה להכניס בליבות הכלואים רוח של ייאוש ואובדן עצה, לכן הם גזרו כאמור את גזירתם שאסור ליהודים כלואי הגטו לברך את השם במקהלות בבתי הכנסת ובתי המדרש ולהתאסף שם לשם תפילה ולימוד. וכל העובר על פקודה אחת דתו להמית, הם בעצם סוגרים את כל בתי הכנסת ובתי המדרש ואומרים, מי שיתכנס מכאן וילך לפעילות דתית של לימוד או של תפילה, העונש של הדבר הזה הוא מוות. ומכאן אנחנו מגיעים לשאלה. התמונה כאן היא אומנם לא תמונה מגטו קופנה, היא תמונה מגטו ורשה של יהודים שלומדים בתוך מחבור בסתר. ואז אני חוזר לדברי הרב אושרי, ואז בזמן ההוא בא אליי רב נפתלי ויינטרוב, השם יקום דמו, גבאי בית הכנסת של גפינוביץ', השם יקום דמו, כן, אז הבעל בית הכנסת נרצח והגבאי נרצח, אבל הרב אושרי מתאר את מה שהיה בזמן שהוא בא לשאול את השאלה, ושאל אותי כדינה של תורה, אם מחויב הוא להסתכן בסכנת גוף ונפש, ללך להתפלל בציבור, בקלויז, כלומר בבית הכנסת, בשטיבל, שהרגיל בו להשכים ולהריב. האם מחויב הוא למסור את נפשו על תורה ותפילה או לא? זאת השאלה הנוראית שהרב אושרי בעצם צריך לענות עליה. כמובן השאלה באה מהגבאי, אבל יש להניח שהשאלה היא לא רק של הגבאי, אלא שהיא של כלל היהודים שנמצאים שם בגטו קובנה, ואנחנו יכולים רק לשער, מדובר ביהודים ליטאים מהשורש של היהדות הליטאית, שהתורה והתפילה מהווים בעצם את השורש, את היסוד של החיים הדתיים שלהם, והם עומדים מול שוקת שבורה, כאשר הגרמנים אוסרים את הדבר היחיד שהיה להם לשעשוע, לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני, והם באים לרב אושרי ושואלים אותו, מה בעצם ההלכה? כן, כמה כוחות נפש לשאול? האם מותר ללמוד תורה? או האם צריך? או האם אסור? מה לעשות? והם באים לרב, כי למי הם יבואו? והם שואלים אותו את השאלה הזו, ומה יכול רב לענות כאשר שואלים אותו, כזאת שאלה, איפה מוצאים תשובה לשאלה כזו. אבל הרב אושרי מוצא, ואנחנו עכשיו מתחילים בעצם את התשובה שלו. התשובה שלו היא יותר ארוכה ממה שאנחנו נקרא כאן. אני בעצם הבאתי פה רק את העיקר התשובה, ובנוסף, הוא עושה גם בשאלת לימוד התורה וגם בשאלת התפילה בנפרד. אני צמצמתי את זה לעיסוק בעיקר בשאלת תלמוד התורה. אז בואו נתחיל. הרב אושרי פותח כך את תשובתו. במסכת עבודה זרה, דף י"ח עמוד א', גרסינה, כלומר למדנו, תנו רבנן, שנו חכמינו, כשחלה רבי יוסי בן קיסמה,
הלך רבי חנינה בן תרדיון לבקרו. אז הוא מתחיל בסיפור, זה מאוד מעניין. היה יכול להתחיל בפסוקים, בשאלת קידוש השם, במקור של מצוות לימוד תורה. כלומר, תשובה אנליטית הייתה מתחילה לאו דווקא מסיפור במסכת עבודה זרה. אבל, כמו שהערתי מקודם, התשובות שניתנו במצבים האלה הרבה פעמים לא היו תשובות אנליטיות שנועדו רק לנתח את ההלכה ממקורה ולהגיע לאיזושהי תשובה מושכלת, אלא היו תשובות שנועדו להדריך את העם ולחזק אותו ולנחם אותו, ולכן הרב אושרי פותח בסיפור שיש בו הרבה קווי דמיון למצב שבו היהודים מוצאים את עצמם בקובנה. והסיפור מספר על שניים מגדולי החכמים בזמן גזרות הרומאים, רב יוסי בן קיסמה ורבי חנינה בן תרדיון. ורבי חנינה בן תרדיון הולך לבקר את רבי יוסי בן קיסמה, שהיה מבוגר יותר והיה חולה על ערש דווי. רבי חנינה הולך לבקר אותו, אומר לו רבי יוסי בן קיסמה, חנינה אחי, אי אתה יודע שאומה זו מן השמיים ימליכו? אבל אתה לא רואה שהרומאים קיבלו מהקדוש ברוך הוא את המלכות, את הרישיון לעשות את מה שהם עושים, והיא החריבה את ביתו ושרפה את היכלו והרגה את חסידיו ואיבדה את טוביו, ועדיין היא קיימת. ואני שמעתי עליך שאתה יושב ועוסק בתורה ומקיל קהילות ברבים, וספר תורה מונח לך בחיקיך. כלומר, רבי יוסי בן קיסמה, שהוא אחד מגדולי החכמים, לא מדובר פה על איזה אדם שמן השוק שלא אכפת לו מלימוד תורה, מדובר באחד מגדולי החכמים, והוא שואל את רבי חנינה בן תרדיון, אתה לא רואה שמה שאתה עושה הוא לא ריאלי, ואולי אפשר להגיד הוא נגד רצון השם, כי כנראה שרצון השם כרגע הוא שהרומאים ימלכו, ורומאים אסור לימוד תורה ברבים. שב אצלך בבית, תלמד תורה לבד, אבל איך אתה יכול להקיל קהילות ברבים, לסכן את כלל ישראל, ואתה יושב עם ספר תורה מונח בחיקיך, בעצם מטריס כנגד הגזרה הרומאית? דברים חזקים מאוד. אמר לו רבי חנינה בן תרדיון, מן השמיים ירחמו. זה כמובן לא תשובה ריאלית בשום אופן או צורה, וזה בדיוק מה שאומר לו רבי יוסי בן קיסמה. אמר לו, אני אומר לך דברים של טעם, ואתה אומר לי מן השמיים ירחמו. רבי יוסי בן קיסמה אומר לו, אני מדבר איתך דברים הגיוניים, דברים של טעם, ומה התשובה שלך? השם ירחם? אבל הוא לא ריחם על בית המקדש. והבית נחרב, ההיכל נשרף, החסידים נהרגו והטובים נאבדו. איך אתה יכול להגיד השם ירחם? תמה אני אם לא ישרפו אותך ואת ספר תורה באש, אומר לו רבי יוסי, אתה מוביל לקטסטרופה. אתה מוביל לאסון. עכשיו תראו את התשובה של רבי חנינה בן תרדיון, כי תשובה מדהימה. אמר לו רבי, מה אני לחיי העולם הבא? העיניים שלי מתמלות כמעט בדמעות שאני קורא את זה. כי רבי חנינה בן תרדיון בקלות היה יכול להגיד לו, כן, כביכול, אני מתרגם את זה לפעמים התנהלות שלנו בזמנים האלה. איך אתה יכול לדבר ככה? אתה קטן אמונה, אתה חלש, אתה בוגד בתורה. ורבי יוסי בן קיסמה יכול להגיד לו, אתה פנה, אתה תקנה, אתה מטורף. אבל תראו במקום זה את הדברים בין הרבי חנינה בן תרדיון שומע את הביקורת הקשה, הקשה, כי רבי יוסי בן קיסמה אומר לו, אתה תגרום לזה שאתה תהרג וספר התורה יישרף. ורבי חנינה בן תרדיון שואל אותו, מה אתה חושב שיהיה לי בעולם הבא? רבי יוסי בן קיסמה אומר לו, כלום מעשה בא לידיך, אתה עשית פעם מעשה טוב בחיים. אמר לו רבי חנינה בן תרדיון, מעות של פורים, כלומר הכסף ששמרתי לסעודת פורים שלי, התחלפו לי במעות של צדקה, אספתי צדקה, מתנות לאביונים, אספתי לסעודה, ולא זיהיתי איזה כסף שייך למי, ולכן חילקתי את הכל לעניים, ויתרתי על הסעודת פורים. אמר לו רבי יוסי בן קיסמה, אם כן מחלקך יהי חלקי ומגורלך יהי גורלי. אז רבי יוסי בן קיסמה אומר לו, אני רואה שאתה עושה הכל לשם שמיים, הלוואי שאני אזכה לחלק שלך בעולם הבא. אמרו, לא היו ימים מועטים עד שנפטר רבי יוסי בן קיסמה, היה חולה, רבי חנינה בן תרדיון בא לבקר אותו כשהוא היה חולה, והוא נפטר. הלכו כל גדולי רומי לקוברו והספידו הספד גדול. הרומאים, הוא שיתף פעולה עם הרומאים.
הרומאים הולכים ללוויה שלו, של רבי יוסי בן קיסמא. וכשחזרו מהלוויה, הם מוצאים את רבי חנינא בן תרדיון, הם שואלים מי עכשיו הבא בתור, מי הבא בשרשרת של הרבנים, אומרים לרבי חנינא בן תרדיון, והם באים למצוא אותו, והם מוצאים אותו יושב ועוסק בתורה, ומקיל קהילות ברבים, וספר תורה מונח לו בחיקו, הביאו וקרחו בספר תורה, והקיפו בחבילי זמורות, והציתו בהם את האור, והביאו ספוגים של צמר ושראום במים וניחום על ליבו כדי שלא תצא נשמתו מהרה. והסיפור של מסכת עבודה זרה ממשיך, אנחנו מכירים אותו, הוא מופיע בפיוטים על עשרת הרוגי מלכות. רבי חנינא בן תרדיון הוא אחד מעשרת הרוגי מלכות. התלמידים שואלים אותו, רבי עד כאן, והוא אומר להם, מה אתה רואה? והוא אומר להם, גבילים נשרפים ואותיות פורחות באוויר. זה הסיפור שאיתו הרב אושרי מתחיל את התשובה לאנשי גטו קובנה ב-1942, שראו את בתיהם נשרפים ואת היכלותיהם חרבות, בתי הכנסיות נחרבות, והילדים שלהם נרצחים וקרובי המשפחה שלהם עובדים, והם עצמם מועבדים בפרך, והם שואלים אותו אם מותר להם ללמוד תורה כשיש גזירה של הנאצים ימח שמם שמי שילמד תורה יהרג. וזה הסיפור שהוא מספר להם. ומתוך הסיפור הזה הוא שואל את עצמו, במה בעצם, על מה התווכחו רבי יוסי בן קיסמא ורבי חנינא בן תרדיון? רבי יוסי בן קיסמא אומר, במצב כזה אסור ללמד תורה ברבים? ורבי חנינא בן תרדיון אומר, במצב כזה חובה ללמד תורה ברבים. והרב אושרי מתחיל באמירה המפורסמת שכולנו יודעים, שכל מצוות שבתורה, אם אמר לו גוי, עבור על המצווה או שתהרג, יעבור ולא יהרג, שנאמר וחי בהם. אנחנו מחללים שבת עבור פיקוח נפש, ואוכלים טרפות עבור פיקוח נפש. יש רק שלוש עבירות שהן יוצאות דופן. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. את שלושת אלה אסור לעשות ואפילו במחיר שאדם יאבד את חייו. אבל חוץ משלושת העבירות האלה, כל שאר העבירות פיקוח נפש דוחה. אני לא חס וחלילה משווה בין המצבים, אבל אנחנו לפני שנתיים סגרנו את הישיבות ואת בתי הספר, וביטלנו תורה בגלל החשש ממגפת הקורונה. אז זה פיקוח נפש, וביטלנו תורה עבור פיקוח נפש. אם כך, מה בעצם הדיון פה? לכאורה ברור שרבי יוסי בן קיסמא צודק. תמה אני, הוא אומר לרבי חנינא בן תרדיון, אם לא ישרפו אותך ואת ספר תורה באש. אני אומר לך דברים של טעם. מה יענה רבי חנינא בן תרדיון? והרב אושרי מסביר, שבגמרא מסכת סנהדרין דף עין דלת מצאנו איתה, כלומר יש, מצאנו, שכשבא רב דימי אמר רבי יוחנן, לא שנו, כלומר כל מה ששנינו, כל מה שלמדנו, שכל עבירות שבתורה יהרג אדם ואל יעבור, יעבור אדם ואל יהרג, זה דווקא שלא בשעת גזרת המלכות. אבל בשעת גזרת המלכות, כאשר מדובר בניסיון מערכתי, סיסטמטי, להעביר את היהודים על דתם, אפילו מצווה קלה יהרג ואל יעבור. והגמרא מוסיפה סייג נוסף, שגם מה שאמרנו שצריך לעבור ולא להרג, זה דווקא בצנאה, אבל בפרהסיה, כלומר בציבור, ברבים, אפילו מצווה קלה יהרג ואל יעבור. ומאחר שהסיפור של רבי חנינא בן תרדיון הוא בשעת גזרת המלכות כמובן, שנועדה להעביר את היהודים על דתם, ומאחר וזה ברבים, אז עכשיו השאלה מתהפכת. אז אם ככה ברור שרבי חנינא בן תרדיון צודק, צריך למסור את הנפש, ומן השמיים ירחמו. אז עכשיו אנחנו לא מבינים אולי את רבי יוסי בן קיסמא. מה, הוא באמת, הוא היה חלש, הוא לא הבין שיש דברים שצריך למסור עליהם את הנפש? ובסופו של דבר הרב אושרי מביא שיש מחלוקת בין רבי יוסף קארו, שידוע כמובן בשולחן ערוך שלו,
אבל הוא כתב גם פירוש על הרמב״ם שנקרא כסף משנה, ושם הוא מתווכח עם ראשון חשוב, רבינו ניסים מגירונדה, הרן, שגם הוא ראה צרות לא פשוטות בספרד, הוא חי לפני הגירוש, לפני הצרות הגדולות מאוד שם, אבל גם הוא ראה שם דברים לא פשוטים, והוויכוח ביניהם הוא כזה. אמנם אנחנו אמרנו שבשעת השמד וברבים, אדם צריך למסור את הנפש כדי לא לעבור אפילו עבירה קלה. אבל יש הבדל בין לעבור עבירה לבין לא לקיים מצווה. יש הבדל בין אדם שאומרים לו תאכל נבלות וטרפות, או שאנחנו הורגים אותך, והוא צריך לאכול כמו שאמרנו נבלות וטרפות, אבל אם זה שעת השמד, או אם זה בפרסיה, אז אסור לו לאכול נבלות וטרפות. אבל אם הוא יאכל, הוא עובר בידיים לאכול נבלות וטרפות. לעומת זאת, מישהו שרק לא יקיים מצוות עשה, לא יתפלל, לא ילמד תורה, לא ייטול לולב, זה לא נקרא עבירה. לא ללמוד זה לא עבירה. לא ללמוד זה ביטול מצווה. זה דבר חבל מאוד, זה מסמוס של הפוטנציאל שיש לאדם בעולם, אם הוא מבזבז את זמנו במקום ללמוד תורה ובמקום לעסוק בדברים חשובים. אבל אין להשוות את זה ללעבור עבירה. ולכן דעת הרן הייתה שעל ביטול מצוות אדם לא צריך למסור את הנפש אפילו בשעת השמד. כלומר, אם המלכות הרומאית גוזרת למשל, שלא ליטול ארבעת המינים, אדם לא צריך למסור את נפשו כדי ליטול ארבעת המינים. וזו כנראה הייתה דעת רבי יוסי בן קיסמא, שאומר שלימוד תורה זו מצוות עשה. ולכן אם המלכות הרומאית גוזרת עליה בעונש מיתה, אז אסור ללמוד. ואילו הכסף משנה עצמו סובר, שכך אפשר ללמוד מסיפורו של רבי חנינא בן תרדיון, שרבי חנינא בן תרדיון לא הסכים עם רבי יוסי בן קיסמא. והוא חשב שגם עבור קיום מצוות עשה, לא רק כדי להימנע מעבירה על איסורים, אלא גם כדי לקיים מצוות, אדם צריך למסור את הנפש בשעת השמד, וזה דעת הכסף משנה. אז אם כך שנו מחלוקת בין שני פוסקים חשובים מאוד, הרן מצד אחד והכסף משנה מצד שני, והיא מקבילה לאותה מחלוקת בין רבי יוסי בן קיסמא לבין רבי חנינא בן תרדיון. האם צריך למסור את הנפש בשעת השמד, כיוון שגם גזרות הגרמנים, הנאצים ימח שמם, הייתה כמובן נגד הדת היהודית, והרצון היה לבטל את לימוד התורה ולבטל מהיהודים את המסורת שלהם. כמובן המטרה הסופית הייתה לשבור את רוחם כדי שיהיה יותר קל לשלוט בהם ולהשמיד אותם, אבל הגזרה הייתה כנגד הדת היהודית, ולכן היה לדעת הכסף משנה, לדעת רבי חנינא בן תרדיון, צריך למסור את הנפש אפילו עבור קיום מצוות עשה, ואילו לדעת הרן, לדעת רבי יוסי בן קיסמא, כאשר מדובר על איסורים, אדם צריך למסור את הנפש כדי לא לעבור עליהם בשעת השמד, אבל כאשר מדובר על מצוות עשה, האדם לא מחויב, אולי אפילו אסור לו למסור את הנפש כדי לקיים מצוות עשה. הרב אושרי ממשיך ומביא גם דעת בעיניים, מעין הצעת פשרה. עיין גם כן בספר החינוך מצווה ריש צדיק וב, שכתב, ומה שמצאנו מעשים לחסידים הראשונים שנהרגו על ביטול מצווה, כלומר לא על לא לעבור אלא על לקיים, וכמו שאמרו חז"ל, מה לך יוצא להסתכל על שמלתי את בני, זה מצוות עשה. מה לך יוצא להצלב על שנטלתי, אנחנו מדברים פה על דור השמד, על דורו של בר כוכבה. מידת חסידות עשו הם, וראו שהדור היה צריך לכך. כלומר, בעל ספר החינוך מציע הצעת פשרה, הוא אומר, האדם הרגיל לא צריך למסור את הנפש על מנת לקיים מצוות עשה, אבל אותם אנשים שראו את עצמם כמנהיגים, כחסידים, כאלו שצריכים להוביל את הדור ולחזק את האמונה שלו, ראו צורך למסור את הנפש גם על קיום מצוות עשה.
אז מבין שלושת הדעות האלו, יש לנו את הר"ן, שאומר שלא ימסור את נפשו בשביל קיום מצוות עשה, יש לנו את הכסף משנה, שאומר שכן ימסור את נפשו על קיום מצוות עשה בשעת השמד, ויש לנו את החינוך שאומר תלוי מי האדם. איך יכריע הרב אושרי לאותו גבאי מסכן שבא אליו ושואל מה יעשה, מה הוא יגיד לכל האנשים? ויש התנדנדות מרתקת בדברים של הרב אושרי. כי בצד הראשון שהוא עושה, הוא אפשר להגיד, סומך בכל כוחו על מסקנתו של בעל הכסף משנה. בוא נקרא ביחד את מה שהוא כותב כאן, ומכל זה נראה שבנידון דידן, בנידון שלנו, שהייתה שעת גזרה רעה וחמורה לימוד תורה, וכפי שראינו שהזידים הארורים שפכו את כל חמתם בראש ובראשונה על הרבנים וגדולי התורה, מתוך רצון וכוונה שידום כל התורה ולא ישמע כל יעקב בהיכלי התורה, הישיבות ובתי הכנסיות והמדרשות. ולזאת הוציאו צו לסגור את כל מקומות התורה והתפילה כאמור לאל, ואפילו על חיידרים שתינוקות של בית רבן גזרו שלא ילמדו בהם, ולקחו בחוזק יד מכלואי הגטו את כל ספרי התורה. מכאן דרך אגב אני למד שאת הפסקה הזאת הוא כתב, או אולי קצת שיפץ אחרי, הגזרה לקיחת הספרים הייתה בחודש חשוון. השאלה המקורית כמו שראינו הייתה באלול, הגזרה על הספרים, זה נקרא אקציית הספרים, זה מעשה שאנחנו יודעים עליו מדיעות היסטוריות נוספות, שקרה בגטו קובנה, שהנאצים אספו את כל, כחלק במלחמה שלהם בתרבות ובדת היהודית, הם אספו את כל הספרים, אבל זה קרה שלושה חודשים אחרי השאלה, או חודשיים אחרי השאלה הראשונית. אז שוב, אני, אולי אני בהמשך אגיד, יש לי איזושהי השערה לגבי צורת הכתיבה של התשובה הזאת, אבל ברור שלפחות המשפט הזה נוסף מאוחר יותר. לקחו בחוזק יד מכלואי הגטו כל ספרי התורה ויתר ספרי הקודש, בעת הזאת בוודאי, תראו את הלשון החריפה, בוודאי שיש חיוב על כל אחד ואחד למסור את נפשו על לימוד ועיסוק התורה, וכדאמרינן בסוגיה דסנהדרין, כמו שאמרנו בסוגיה במסכת סנהדרין שהבאנו לאל, שבשעת גזרת המלכות אפילו על מצווה קלה יהרג ואל יעבור, בפרט הגזרה שהם גוזרים על לימוד התורה שהיא חיינו ואורך ימינו, ובת ציוונו להגות יומם ולילה, ברור שצריך לפסוק את דת הכסף משנה, שאדם צריך למסור את נפשו גם על קיום מצוות עשה, בוודאי מצוות עשה חשובה כמו לימוד תורה, וקל וחומר בבנו של קל וחומר בנידון שלנו, שהנאצים ימח שמם רצו להחריט את עם ישראל ותורתו גם יחד, ולחבות אורו של עולם על ידי גזרתם המרה שהם גזרו, שלא להקיל קהילות ללמוד תורה בבתי כנסיות ובתי מדרשות, ובוודאי שכדי להפר רצתם ולקלקל מחשבתם, החובה מוטלת על הירא וחרד לדבר השם, למסור את נפשו על קדושת לימוד התורה, ומחלקו של רבי חנינה בן טרדיון יהיה חלקו. זוכרים שראינו מקודם את הוויכוח בין רבי יוסי בן קיסמה שאומר דברים של טעם, ורבי חנינה בן טרדיון שאומר השם ירחם, מן השמיים ירחמו, אומר הרב אושרי מן השמיים ירחמו. מה יהיה סופו? מגורלם של יתר מקדשי שמו ברבים. הוא לא משלה את עצמו מה יהיה הסוף. קדושי עליון, משעשי דת יומיים, הרוגי מלכות יהיה גורלו, ויחד איתם הוא יחיה לקץ הימים, והוא מזומן לחיי העולם הבא. אבל אחרי האמירות החזקות מאוד האלה, אנחנו פתאום רואים שהרב אושרי לוקח צעד לאחור. ולזאת בנידון דידן הוא אומר, לא מלאני ליבי להורות לשואל, שילך לסכן את עצמו להתמסר על קדושת השם, לשם תורה ותפילה בציבור. למה? כי ראינו, כי בעל ספר החינוך כותב שזה דווקא לחסידים ולמובילי הקהל. כי מי יודע אם מחשבתו תאורה וזכה מכל שמץ ושיג, עד שיהיה במדרגת מעלת דניאל וחבריו, חנניה, מישאל ועזריה, שמסרו עצמם לקדושת השם, אפילו על דבר שיש לדרוש עליו וחי בהם ולא שימות בהם. אבל מידך גיסה, לא אסרתי עליו לעשות כן. שערי כל ישראל קדושים, ובעלי נפש החוצבה משמי מרומים, ממעלות הכי עליונות. כי מצד הדין, יש להשאיר את הדבר הזה להכרעת כל אחד ואחד, כפי גודל הרגשתו ומעלתו, אהבתו ואירתו. ובוודאי שבעל הדין והרחמים יורה לו את דרכו דרך החיים. אז זה מדהים. נכון? כי לפני שני פסקאות, הוא ירה אש ולהבה על החובה המוכרחת, המוחלטת, שמוטלת למסור את הנפש על התורה ועל התפילה, והנה הוא מגיע, וכשהוא צריך להורות את ההלכה, הוא לא מסוגל.
והוא בעצם לוקח צעד אחורה אל ההסתייגות של בעל ספר החינוך. הוא אומר, זה פסיקה לחסידים, משנת חסידים מזו, למסור את הנפש, ואני משאיר את זה, את ההחלטה בידיים של השואל. אין לי יכולת, אני לא מכיר לפחות שיש לנו את הפתקים המקוריים, ואין לי יכולת לזהות מה נכתב מאוחר יותר, ומה נכתב באותו הזמן, ובאיזה שלבים נכתבה כל חלק מהתשובה, וכבר הראיתי מקודם שבוודאי משפטים מסוימים בתוכה נכתבו מאוחר יותר. התחושה שלי היא שהפסקה שהרגע נמצאת לפניכם על המסך, שבה הוא אומר, אני לא יכול להורות לו, זה פסקה מקורית. זה בסופו של דבר הייתה הפסיקה שלו. המשפטים שקראנו לפני כן, אף על פי שבתשובה הם מופיעים קודמים, אני, הלב אומר לי, אני לא יכול בשום דרך שהיא להוכיח את זה, אבל הלב אומר לי שזה נכתב מאוחר יותר. בעקבות ההכרעה כמו שהיא נפלה, תכף נראה, על ידי האנשים עצמם, אחרי שהוא השאיר להם את ההחלטה. ובמבט לאחור הוא אומר, זה היה הדבר הנכון לעשות וזה היה חובה עלינו לעשות, אבל מה שקראנו הרגע, לא מלאני ליבי להורות לשואל, זה אולי התמצית של רב בגטו, פוסק הלכה גדול, תלמיד חכם עצום, שמוצא את עצמו מול שאלות שאין להם תקדים, נדרש לתת תשובות שאין מי יודע מה התשובה הנכונה, ואין תשובה נכונה. והוא צריך לחזק את מי ששואל אותו כדי שיבחר את הבחירה הנכונה עבורו, והוא צריך לתת לו את השיקולים הנכונים, הוא צריך לתת לו את ההנחיה הנכונה, איך התשובה שלו תבוא מתוך התורה. אנחנו מכירים שהרב ניסנבוים, דברים מספורסמים, ראה את כל הדבר הזה בזווית אחרת לגמרי, הוא אמר, המלחמה פה היא לא מלחמה על הדת, היא מלחמה על החיים, הנאצים לא מעוניינים להעביר אותנו על דתנו, הם מעוניינים לרצוח את כל היהודים, ולכן כאן דווקא עדיף לבטל את המצוות כדי לשמור את החיים. זו הייתה דעתו של הרב ניסנבוים, מה שקורא לו קידוש החיים, ואלה זוויות שונות. מי יגיד מי נכון, מי צודק ומי לא צודק? שניהם צודקים. שניהם צודקים. העיקר שההחלטה נעשית מתוך לב טהור ומתוך רצון לעבוד את השם. בוודאי שבעל הדין והרחמים יורה לו את דרכו דרך החיים, כמו שהרב אושרי אומר. מהי הסופו של הסיפור? הרב אושרי כותב בפילוג של התשובה הזאת, בסיכום שלה, זר הקודש בני אל חי, המשיכו לנהוג כמנהגם מקדמת דנה, ללמוד ולהתפלל בציבור, וכמו שדניאל, שבזמן גלות בבל, כשנבוכדנצר גוזר נגד התפילה, דניאל ממשיך להתפלל, כך גם הם המשיכו לברך את השם במקלות, ולקבוע עיתים לתורה, וברבים. וגם בראש השנה של השנה הבאה, שנת תש"ג, לא פחדו היהודים שהגרמנים ימח שמם ישמעו את כל השופר שהם תוקעים בשעת תפילתם, לקרוע את השטן הצר המשחית מעליה. ולא רק שהתכנסו בציבור להתפלל במקומות התפילה שקבעו, אלא אפילו בבית החולים שבגטו התפללו בציבור בראש השנה. ויוזמים את הדבר היו דווקא הרופאים המתבוללים. מדהים. שלא חשו לגזרה זו, ביותם נכונים למסור את נפשם על מצוות התפילה. וגם אני, הוא אומר על עצמו, המשכתי את שיעורי הקבועים ברבים מדי יום ביומו, למרות הגזרה האיומה הזאת, ולא עוד, אלא שחברי תפארת בחורים שכללו וגמרו את בניינו של מר זינגר, ברחוב קקלו מספר 8, סידו, שיפצו, סידרו בו חשמל, באמצע מלחמת העולם השנייה, הם מסדרים חשמל, בקובנה, ועשו גם כן מחבואה כדי להינצל מהגרמנים, ולא נתקררה דעתם עד שעשו חג חנוכת הבית. בשעה שקלטה כל מלאכת שכלול הבניין הזה, והתחלנו בו ללמוד את שיעורינו הקבועים, ואת הדרשות שדרשתי לפניהם לעודד את רוחם ולחזקם ולאמצם. אמרי פינו היו לרצון לפניו התברך שמו, שזכינו בזכות התורה והתפילה לצאת מגי, גם המשפט שכבר הוא כותב בניו יורק, לצאת מגי ההריגה, בשעה שקרה נפל האויב, אנחנו קמנו ונתעודד לצאת מהפעילה לאורה. זוהי התשובה וזה הסיפור של הרב אושרי, וזה רק תשובה אחת מתוך מאות תשובות בחמשת הכרכים של שוב ממעמקים. אתם יכולים למצוא את הספר הזה בחינם באינטרנט באתר hebrewbooks.com. תחפשו ספר ממעמקים. כמו שאתם רואים, העברית שלו היא קלה ונקייה, ומה אוכל לומר, ליום השואה זה בהחלט לימוד, אני חושב שהוא מתאים והולם וראוי,
והוא גם נותן לנו השראה במידה מסוימת שאנחנו רואים את מסירות הנפש של, של האנשים הללו בתנאים הקשים ביותר, אז אנחנו יכולים קצת להתבייש שאנחנו לא מצליחים לקום מהמיטה. אז זה ודאי דבר שאנחנו יכולים ללמוד ממנו, ללמוד ממנו הרבה מאוד. אני רוצה לתת פרספקטיבה אולי קצת יותר רחבה מאשר רק התשובה הזאת, ממש בדקות ספורות, על עניין לימוד התורה בשעת צרה ומצוקה. כי באמת התשובה הזאת של הרב אושרי, והתשובה נכתבה, אמרתי כמה פעמים כבר, המטרה שלו לא הייתה ניתוח אנליטי של הנושא, המטרה שלו הייתה חיזוק ועידוד ונסיכת רוח אומץ וגבורה וקדושה ביהודים ששאלו אותו ושהיו מסביבו. ולכן אנחנו גם לא באים חס וחלילה לבקר את התשובה הזאת באיזשהו אופן שהוא, אבל רק להרחיב אותה ולשים אותה באיזשהו הקשר רחב יותר. הרב בעצם אושרי לא מתייחס כאן ללימוד תורה בצורה שונה מכל מצוות עשה אחרת, והוא גם נתן דוגמה ממצוות מילה וממצוות ארבעת המינים וממצוות נוספות, אבל זה מבחינת הניתוח ההלכתי שלו. מבחינת הסיפור כשהוא מספר, אז ברור שלימוד תורה הוא הרבה יותר ממצוות העשה האחרות, כי הוא מהווה את הלוז של הקיום הרוחני היהודי ואת החיבור של האנשים האלה עם, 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 עם העולם שמעבר לצרות היומיומיות שבתוכו בתוכן הם היו נתונים. אז אני, כדי להבין את זה ולהבין עד כמה הדבר הזה היה משמעותי, אני רוצה לקריא פה עוד שני קטעים קצרצרים, האחד מאלי ויזל והשני של הרב פרופסור אליעזר ברקוביץ'. אז אלי ויזל כידוע נפטר לפני מספר שנים, בודדות, היה בעצמו ניצול שואה, אביו נרצח, הוא ואביו הגיעו למחנה, הספרים שהוא כתב ידועים וגם הם בהחלט מהווים חומר ראוי ליום השואה. באחד מהספרים שלו שנקרא כל הנחלים הולכים אל הים, הוא כותב פסקה מאוד מאוד מעניינת. היה לי מזל, הוא כותב, אם יסולח לי על הביטוי הזה, שראש ישיבה לשעבר בגליציה היה אמיתי לקבוצת העבודה. אני רואה אותנו עכשיו, אני מבט לאחור, אני מדמיין את זה, אומר את עצמנו, נושאים שקי מלט או אבנים גדולות, דוחפים בריצות מלאות חולותית, וכל אותו זמן לומדים הלכה מהמשנה, או דף גמרא. חברי ידע כל בעל פה, ותודות לא הצלחנו להימלט. לא מתכוונו, לא מתכוונו, הצלחנו להימלט. הם לא ברחו לשום מקום. הוא היה שם עד הסוף. אז למה הוא מתכוון שאומר הצלחנו להימלט? הלכנו לרבי חנינה בן דוסה, וביקשנו ממנו להתפלל עלינו. פנינו אל ריש לקיש, האם יסכים להפעיל את כוחו ההרקוליאני כדי לשחרר אותנו? שוטטנו במשעולי פומבדיטה בבבל, בהרי הגליל, בארץ ישראל. הקשבתי לחכמים שהתווכחו אם יש לומר שמה ישראל בעמידה או בשכיבה. ולימוד התורה, מהבחינה הזאת, מה שאמרנו, היה אפשרות להתחבר אל הנצח, אל משהו שהוא הרבה מעבר, אל משהו שהיד של הגרמנים לא יכלה להקיע אליו. אז הדברים האלה שאנחנו קוראים אותם כחוויה אצל ויזל, נאמרים בניתוח יותר פילוסופי או פסיכולוגי, על ידי הרב פרופסור אליעזר ברקוביץ'. הוא נולד בגרמניה לפני המלחמה, והספיק בעצם לצאת משם, לפני המלחמה והגיע לארצות הברית וכתב מספר ספרים מאוד חשובים על, על היחס האמוני לשואה. אחד מהם נקרא אמו אנוכי בצרה, ואנחנו נצטט מתוכו עכשיו גם פסקה קצרה. האותנטיות של הקיום, מהי המשמעות האותנטיות של הקיום? להיות אדם שקיומו אותנטי, זאת אומרת אדם שהקיום שלו נובע מתוכו ולא מוכתב לו על ידי הגורמים החיצוניים. האותנטיות של הקיום חזרה ונשתשרה, אומר רב ברקוביץ', במלוא התוקף, בשעה שהיהודי עמד מול החידלון עצמו, כאשר כוחות עצומים מכוחו שלו, כלומר עצומים יותר מכוחו שלו, קמו עליו לחלוטו. דוגמה מובהקת ליהודי ריבוני, כלומר ששולט על עצמו, הוא רבי עקיבא, שסיפור מות הקדושים שלו מובא בתלמוד וידוע היטב, כשהוציאו הרומאים את רבי עקיבא להריגה, וגם הוא על לימוד התורה ברבים שעשה על התמיכה במרד בר כוכבא, זמן קריאת שמע היה, ובשעה שעינו אמר רבי עקיבא קריאת שמע, וקיבל עליו עול מלכות שמיים. רבי עקיבא קרא קריאת שמע לא משום שהוציאו להריגה, ולא משום שהגיע שעתו האחרונה, אלא מפני, כך אומרת הגמרא, שזמן קריאת שמע היה.
הוא קרא שמע כמו שעשה יום יום, ולא נתן את דעתו לשאלה מה הרומאים עומדים לעשות בגופו. חיילי רומא, כל עוצמתה ותפארתה של האימפריה. רבי עקיבא לא שעת את ליבו אליהם, הם היו חסרי חשיבות, הוא היה עסוק בעניין אחר. זמן קריאת שמע היה ואסור על פי הדין לדחות את אמירתה. אדם שאינו נותן את דעתו על מה שאחרים עלולים לעשות לו, אפילו כאשר סכנה נשקפת לחייו, מפני שהוא מסור כולו לאמת של חייו, הוא אדם ריבוני. נחזור לרבי חנינא בן תרדיון, את הגבילים הם יכולים לשרוף, את הגוף אפשר להרוק, אבל האותיות פורחות באוויר, הרוח הוא דבר שהגרמנים לא הייתה לו, הם לא ידעו ולא יכלו לגעת בו, והרוח הגדולה הזו, כשאנחנו קוראים תשובה כזאת שנכתבת על ידי אנשים שנמצאים בגטאות, שנמצאים במחנות, שמאבדים את כל מה שיקר להם ואת כל מה שקרוב להם, ושמתוך עמק הבכה הזה הם מבקשים את קרבתו של הקדוש ברוך הוא, הדבר הזה הוא צריך להיות לקח ולימוד גדול מאוד עבורנו. יהיה זכרם של כל הקדושים הללו ברוך, ויזכו לעילוי נשמותיהם ויעמדו לגורלם לקץ הימים, חלקם ודאי עם חלקו של רבי חנינא בן תרדיון, ונזכה שאנחנו נוכל לשבת וללמוד ולקיים את המצוות ברוב שמחה וברוב טובה, והקדוש ברוך הוא יברך את עמו ישראל בשלום.